בעידן המודרני אנחנו נהנים משלל אפשרויות לחדש ולרענן את מראה העור, החל מטיפולים קוסמטיים ושימוש בתכשירים פעילים בבית, דרך פרוצדורות, הזרקות וטיפולים מתקדמים בקליניקה של הרופא, ועד לניתוחים קוסמטיים. כיצד בוחרים מתוך כל השפע הזה מה הכי נכון לנו באופן אישי, כיצד להיראות במיטבנו? בואו נעשה קצת סדר ביופי הזה עם דוקטור רונית שגב, מנכ"ל ובעלים של ביופור בפינת מדעור. אהלן רונית. ברוכה הבאה, ברוכה השבה. אז כולנו יודעים שזה לא רופא או קוסמטיקאית, אלא רופא וקוסמטיקאית, נכון? נכון. תרחיבי לנו, מה זה אומר? יש דברים שבאמת נוכל לקבל רק אצל הרופא, יש דברים שנוכל לקבל אצל הקוסמטיקאית, ושניהם חשובים באותה מידה אם אנחנו רוצים להיראות במיטבנו. אי אפשר רק אחד מהם. רופא, כמו שאנחנו יודעים, יכול להזריק, למלא קמטים, למלא נפחים שמתרוקנים עם הגיל. אף קרם לא ממלא קמטים, כן? אנחנו אבל גם יודעים שהזדקנות זה לא רק קמטים, זה הרבה יותר מקמטים. יש הרבה שינויים במרקם העור, שאת יודעת, אנחנו מאבדים את החלקות, העור נהיה עם הגיל יותר מחוספס, פחות אחיד וגוון, פחות חי, פיגמנטציה, צהבהב עפרפר במקום ורדרד וחיוני. ויש איזו תופעה שחלק מאיתנו מכירות מקרוב, נקבוביות פעורות של העור הבוגר, זה באנגלית קוראים לזה aging pores. צצות להן נקבוביות פתאום עם הגיל. אז בתופעות כאלה, עכשיו בוא ניקח דוגמה של אישה בת 55, עם קמטים ופיגמנטציה ונקבוביות ועור מחוספס ועור מוזנח, ונגיד שהיא זריקה לקמטים אצל הרופא. אז היא תהיה אישה בלי קמטים ופיגמנטציה ונקבוביות פעורות ועור חיוני, לא חסר חיוניות, ועפרפר ומוזנח. עדיין לא אטרקטיבי, עדיין נראה בוגר. אז, ואגב, רוב הדברים שציינתי, חוץ מהקמטים, ניתנים לפתרון די מצוין בקליניקה של הקוסמטיקאית. נכון. את רואה פה איזה סינרגיזם? זאת אומרת, קוסמטיקאית טובה יכולה גם לשפר את התוצאות של ההזרקה של הרופא? לגמרי, וגם להגדיל את המרווחים בין הטיפולים אצל הרופא. עור שמטופל מקצועית וטוב, טיפולים אצל הקוסמטיקאית, החומרים הפעילים והחזקים הנכונים שהקוסמטיקאית תתאים לנו לשימוש יומיומי, זה נותן לנו אור מוצק ובריא, ואני קוראת לזה אור בכושר. אור מגיב טוב יותר להזרקות. נתחיל מזה שהוא מחלים יותר טוב מהניתוחים, מההזרקות, מהפרוצדורות הפולשניות שאתם עושים, והוא לא רק מחלים יותר טוב, הוא גם מגיב מבחינת התוצאה יותר טובה. אז אור שמטופל זקוק גם לפחות התערבויות של רופא, למרות שהן חשובות ביותר ואין להן תחליף. צריך להבין שבעידן של היום לקוסמטיקאית יש הרבה אופציות למצק ולחדש את העור, זה לא רק פילינגים, כמו שתמיד הכרנו, ומיקרונידלינג, זה עוד טכנולוגיות שנותנות לנו באמת חידוש משמעותי שלא התאפשר פעם. ואם נוסיף את כל זה, את כל העוצמה הזאת לזריקות, זה ביחד נותן סינרגיה של תוצאה הרבה יותר טובה ומכל ההיבטים. איך יודעים מה ניתן לעשות אצל הרופא ומה ניתן לעשות אצל הקוסמטיקאית? אני שואלת את זה גם כי התחום פרוץ ודיברנו על כל מיני דברים שקורים. נכון, יש באמת חפיפות. נתחיל ממה שיותר קליר קאט. אז אצל הרופא מן הסתם זה ניתוחים וזה זריקות וזה חוטים להרמת הפנים וטכנולוגיות מסוימות שרק אצל הרופא. בעיקר פעולות שהן פולשניות. פולשניות. ופולשניות מאוד הכוונה, כי פולשניות טיפה עוד אפשר אצל הקוסמטיקאית. הקוסמטיקאית תיתן לנו באמת, אם נדבר רק על אנטי-אייג'ינג, לא על אקנה ופיגמנטציה, אז באמת טיפולים לחידוש של לעובי ולמרקם העור. אוקיי? אז כמו שאמרנו, פילינג ומיקרונידלינג, אבל כל מיני טכנולוגיות כמו גלי רדיו והייפו, אם שמעתם, ופלזמה, טכנולוגיות למיצוק. שלא לדבר על זה שבעצם קודם כל מתחילים מאבחון ראשוני והתאמת מרכיבים הביתה. אוקיי? אז זה אצל הקוסמטיקאיות. והאמת שהרבה קוסמטיקאיות יודעות לתת הכוונה כללית איזה פרוצדורה כדאי לעשות אצל הרופא. כי חלק לומדות את זה בקורסים. זה גם מאוד חשוב, שהם ידעו להגיד להם מה הגבול שלהם, ומה היא צריכה עוד לייעץ להם מה לעשות אצל הרופא. הרבה פעמים מגיעות אליהם מטופלות מקוסמטיקאיות, שאומרות, עשיתי ככה וככה, והאור נראה נפלא, אבל לזה היא אמרה שאני צריכה רופא. בדיוק ככה, והרבה גם עובדות עם רופא, והרבה למדו את הנושא של איך לכוון לרופא. אז באמת זה עובד בסינרגיה מאוד מאוד טובה. אז אפשר באמת להגיע לביקור ראשוני אצל הקוסמטיקאית, ולעבור, אם זאת פעם ראשונה, זה אבחון כללי ומעמיק של העור, והתאמת מרכיבים וטיפולים שהעור צריך. ואז זה גם מכין אותו לביקור אצל הרופא, עולה לי דוגמה של אף גנן לא ישתול באדמה יבשה. כן. אז הגנן משקה והופך ומכין את האדמה, ואז שותל זרעים. וגם הזריקות
מתקבלות הרבה יותר טוב על אור בריא שהוכן מראש. דוקטור רונית שגב, תודה רבה על ההעברה. כמה חשוב השילוב. תודה. תודה רבה. כיף.